אנחנו בפרק ג' בחובת הלבבות. התחלנו את הנושא של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. לפעמים אדם, כשהוא בוחן את החיים שלו, ישנם אנשים שרגילים לחשוב חיובי, ישנם אנשים שחושבים תמיד שלילי. זה אפשר לומר בטבע האדם, גם יכול להיות דרך שהוא גדל בה. אדם שהיה רגיל לראות את אבא שלו ואומר לו אוי ואבוי מה יהיה מחר ומה יהיה מחר, אז הוא מתחיל לחשוב תמיד בצורה שלילית, מה יהיה מחר באמת. ויש אחד שנולד כזה עם בעיות נפשיות, זה נקרא בעיה נפשית, כן. זה לא בעיה פסיכיאטרית, זה הפרעה נקרא, שהוא רואה שלילי. הוא יכול לצאת משיעור נופת צופים, הרב דיבר דברים מדהימים, הוא אומר, אני לא יודע למה הרב סיים כל כך מוקדם, מחפש איזה משהו לא טוב ונתפס עליו. זה אדם שרואה את החיים בצורה לא טובה. יש אדם, לא רבה, שרואה את החיים בצורה יפה. תמיד הוא רואה דברים, הוא רואה את החברים שלו, הוא רואה בהם דברים יפים. הוא רואה את בני ברק. עיר בני ברק, כן? שאל את עצמך מה אתה חושב על בני ברק. ככה היה המבחן שלך לדעת איפה אתה נמצא. אם תגיד בני ברק, עיר מלאה בחטאים, יש פה הרבה עבירות, יש פה נשים לא צנועות, מלאה לכלוך, מלאה כל מיני פוליטיקה, אז כנראה שאתה, העין שלך היא עין שמחפשת את הדברים הרעים. אבל אם העין שלך היא עין טובה, אז תגיד בני ברק מלאה בתורה, מלאה בצניעות, כל בית שני יש רב, תלמיד חכם, חסד, גמחים לכל דבר, איזה כיף לראות כולם חרדים. סימן שאתה בעצם רואה את הדברים הטובים. אותה עיר, אותם אנשים, אתה פשוט רואה את הדברים הטובים, יש אדם שלא רואה את הדברים הטובים. שאל את עצמך מה יהיה מחר, מה יקרה איתנו מחר? אנחנו נקום בבוקר ונקום בזמן או לא נקום בזמן? התפילה תהיה תפילה טובה או שיהיה חזן כזה מעצבן כזה עם איזה ממהר מדי? לכן זה הדרך, איך יהיה הלימוד, איך זה. אם אתה חושב דברים חיוביים, מחר יהיה יום מקסים, יהיה מזג אוויר טוב, ויהיה כיף לקום בבוקר, והתפילה תהיה מצוינת, ואשתי תכין לי גם ארוחת בוקר מעניינת. נדיר, זה כבר מוגזם. אבל מה אכפת לך לחשוב? עולה לך כסף לחשוב? לא. זה בחינם. לא רק זה בחינם, זה כל כך כיף. אדם שחושב תמיד חיובי, זה אדם שחי את אותו עולם כמו חברו, אבל נהנה ממנו עד תום, ואילו השני חי את אותו עולם וסובל עד תום. ממש אותו דבר. אדם יכול לחיות בהודו, בבתים שאין בהם שירותים, אין בהם מים, אין בהם שום דבר, עם קרקע עולם בלי ריצוף, ולהיות מבסוט מהחיים, נהנה מכל רגע, ורק רוצה להזמין את החברים שלו שיראו איזה כיף לחיות אצלו בכפר. יש אדם שחי בדירת פאר ועצוב לו. אז אם היינו נותנים עכשיו שיעור של אדם שלא שומר תורה ומצוות, והייתי אומר לו תחשוב חיובי, אני הייתי מאוד מבין את השאלה אם הוא היה שואל, מי אמר שיהיה מחר טוב? מה, אני טיפש? אני אחשוב שמחר יהיה טוב? מי אמר שיהיה טוב? מי אמר שאני אחיה עוד 100 שנה? מי אמר שאני אצליח במה שאני רוצה? אחד רוצה להרוויח כסף, אחד רוצה להיות תלמיד חכם, אחד רוצה להתחתן עם אישה טובה. מי אמר שאני אצליח? אין תשובה לזה. לאדם שלא שומר תורה ומצוות, אין תשובה למה מחר יהיה יותר טוב. אבל לאדם שזוכה להכיר את הקדוש ברוך הוא, יש לו תשובה למה יהיה מחר טוב. כי אם אני משליך בוטח בהשם, בוטח בהשם חסד יסובבנו. והשם שומע את שוועתי, כמו שכל התורה כולה מלאה בזה, הוא יעזור לי במה שאני רוצה. עוד סיבה למה מחר יהיה טוב, כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. אולי סיבה עיקרית. כשאם אני חושב בצורה כזו שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, זה מחזק לי את ההרגשה שמחר יהיה טוב. אם אני שואל את עצמי מי אמר לי שמחר יהיה לי אוכל לשבת, מי אמר? אף אחד לא אמר. הקדוש ברוך הוא אמר. נער ראיתי גם זקנתי,
ולא ראיתי, הוא אמר את זה על רבי עקיבא בן יוסף. לא, על רבי עקיבא בן יוסף. מסכת תענית, הגמרא אומרת שם. נער ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזר. וזרעו מבקש לחם. אני עושה רצון השם, אחר השם ייתן לי אוכל. לעולם לא יחסר לי לחם. לעולם. ממילא הכיף לי. מחר יהיה לי לשלם. אדם שהוא לא מרגיש טוב. אני אתן לכם דוגמה, לפעמים עולה לך במחשבה, מה יקרה אם לאחד הילדים יקרה חלילה משהו? יש יצרה כזה בלב של האדם, שמדי פעם מעורר לו את הרגשות הלא נעימים. אם יקרה משהו לילד, לילדה, אם יקרה חלילה משהו לאישה, איך אני מונע את המחשבות האלה? איך אני לא נותן להם להיכנס למחשבות האלה ללב שלי? זה רק על ידי ביטחון באשם. ביטחון באשם זה רפואת נפש, ככה אני קורא לזה. לי זה ריפת הנפש. לי זה חיזק את הנפש. זה חיזק את הנפש ברמה כזאת שגם לאחרים זה נראה לא נורמלי, לי זה נראה נורמלי. ובמילה אין לי שום פחד. אין לי חשש. חשש ממה? יש איזו הגבלה לקדוש ברוך הוא? אין שום הגבלה לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שאדם שמרגיל את עצמו, אתמול ראיתי מאמר יפה שמהר"ן מפראג, מישהו קנה לי פה מתנה ספר קטן, קוראים לו ספר מצוות הביטחון. שבו הוא מביא הרבה מאמרים של ביטחון. וזה מדי פעם עוזר להסתכל על זה. ושם כתוב בשם המהר"ן מפראג, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהוא אומר סגולה נפלאה לחזור כל הזמן על פסוקי ביטחון. אז כל פעם צריך למצוא פסוק חדש, כי אם אתה תחזור על אותו פסוק זה ישעמם לך וזה לא יעורר בך משהו. אז אם אתה לוקח נגיד 100 פסוקי ביטחון, דוגמה, פסוק שאנחנו אומרים כל יום, אדוני צבאות עמנו, משגב לנו ליעקב סלע, אדוני צבאות אשרי אדם בוטח בך, אדוני יושיע המלך יעננו ביום קוראנו. בפסוק הזה טמון בתוכו הבטחה, כן? השם צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלע, הוא המשגב שלנו. השם צבאות, אשרי אדם בוטח בך. אשרי אותו אדם שבוטח בך ושם עליך את משענתו. בוא נתעמק רגע, מה זה אשרי אדם בוטח בך? בוא נכניס את זה רגע לחיים שלנו. אשרי אדם בוטח בך. מה זה בוטח בך? הפשט של המילים בוטח בך, הוא מביא שם גם הרבה פסוקים של תנ"ך, שאני אומר לך, אם רק היינו קוראים את הפסוקים האלה, אם חזקיהו מלך יהודה, אם עשה מלך יהודה, שעושים למלחמות ורואים עם רב, ואומר להם עשה מלך, אנחנו נשענים בקדוש ברוך הוא, אנחנו נשענים על הקדוש ברוך הוא, לא לפחד. זה כתוב, כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב וכו', לא תירא מהם, לא תפחד. הרמב"ם כותב, מי שמפחד בשעת מלחמה עובר עליו מהתורה לא תירא מהם. נשאלת השאלה, איך אני לא אפחד? מה זאת אומרת אני לא אפחד? אני רואה מולי עכשיו 500 פלסטינאים, הם כולם עם תת מקלע קלצ'ניקוב, עם רימונים, עם פצצות, עם מרגמות. אל תפחד, מה אל תפחד? מה אני יודע מה לעשות איתם? לא תירא מהם. זה מה הרמב״ם אומר על זה? אני רוצה שנכניס את המשפט שאמרת, אנחנו לא, אתה לא לבד. לא, לא, יש לך אנשים. לא. סוס ורכב רב ממך, לא מדובר שאתה 100,000 והם 50,000, אז ודאי שאני לא אפחד. לא שיש לך F-16. מדובר שראית F-16 מולך ואתה בא לו עם אקדח. אתה מבין? על זה נאמר לא תירא. אומר הרמב"ם, תקשיבו טוב. הקדוש ברוך הוא לא יכול לצוות דבר שאין בו היגיון. אתם מסכימים איתי? אני רוצה שנכניס את זה ללב, לא רק נדבר. אני קשה לי מאוד עם ההרגשה שאתה בא נותן שיעור, מדבר, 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 וכולם עושים איזה וורטים יפים, איזה ממרות יפות, אבל אף אחד לא לוקח את זה הביתה. אני רוצה שנעמיק את זה, ניקח את זה אלינו ללב. הקדוש ברוך הוא לא יכול לצוות אותנו דבר שהוא לא הגיוני. אומר הרמב״ם, הקושייה הזו היה לרמב״ם, איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא מצווה אותי לא לירא? מה זה אל תפחד? בן אדם טבעי הולך לבד, מפחד. ויותר מזה אומר הרמב״ם, מי אמר שאני אצליח לנצח אותה? הרי מאוד יכול להיות שאני לא אצליח. מי אמר? אומר הרמב״ם, שכשאדם בוטח בהשם שהוא ינצח, מובטח לו שינצח. וממילא אם הוא מפחד, הוא עובר על הלב שלא תירא מהם.
כשאתה הולך בשם השם, מובטח לך שתנצח. מובטח לך שתנצח. אשרי אדם בוטח בך, אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בך, הכוונה היא שכשאדם בוטח בך, אדם בוטח בקדוש ברוך הוא שיצליח דרכו, מובטח לו שהשם יעזור לו. אם אתה הולך בשם השם ומפחד, אז זה כבר לא נורמלי. זה לא בסדר, זהו יענש. זאת אומרת שהתורה לא רק אומרת לנו לפתוח ומלמד אותנו פסוקי ביטחון, אלא מצווה אותנו לפתוח, כי תצא למלחמה על אויביך. אז אם אתה לוקח פסוק כזה, למשל, אני אוהב מאוד את הפסוק, ואני בחסדך בטחתי, יגיע לבי בשורתיך, אשיר על אדוני כי גמל עליי. למה דווקא את הפסוק הזה? כי יש בו גם את המשמעות שבאמת לא מגיע לי כלום. וזה מוריד את השאלה שכולם שואלים, אולי לא מגיע לי. אם אני עכשיו רוצה נניח לקנות דירה, אז יש לי שתי אפשרויות, או לחפש עוזרים, לחפש משכנתה, לחפש חברים, לחפש דודים, או שאשרי השם צבאות, אשרי אדם בוטח בך, נכון? זה נאמר גם לנו, אתם יודעים, זה לא רק נאמר לדורות של המוראים ותנאים ולנביאים, זה נאמר גם לנו, השם צבאות, אשרי אדם בוטח בך. מאיפה מי אמר שמגיע לדירה? מי אמר? מי אמר שמגיע לאותו בחור שרוצה להתחתן אישה? מי אמר שמגיע לנו פרנסה? אנחנו נפתח בהשם שיגיע לנו פרנסה. אז כשאני אומר את הפסוק, ואני בחסדך בטחתי, יגיע לבי בשעותיך, אז אני בעצם אומר לעצמי, לא מגיע לי כלום. ואני בחסדך בטחתי, בחסדיך המרובים. ואז מה יקרה אחרי זה? באה הבטחה. יגיע לבי בשעותיך. מי אמר שיגיע לי? מי אמר שתהיה לך ישועה שיגיע לבך בישועה? אלא על כורחנו, שכשאני בחסדך בטחתי, יגל ליבי בשעותיך. ומה בא אחר כך? אשיר על אדוני כי גמל עליי. מה היופי של הדבר? וזה אני חושב, ואני תמיד, אמרתי לכם איזה כמה פעמים, אני אחזור על זה, אתם תשמעו אותי חוזר על הרבה דברים, זה לא בגלל שאין לי מה להגיד, אלא זה דברים שצריך להחדיר אותם ללב שלנו. ותאמין לי, אדם שיקח את זה לתוך הלב שלו, הוא יהיה בריא בנפשו. הוא יהיה בריא בנפשו. כי למשל, יש היום כל מיני מחלות, לצערנו הרב, של חרדות, פחדים, לחצים. השיעור הזה של ביטחון בהשם הוא מוריד לחצים, מוריד חרדות, מוריד פחדים של אדם. למה? אשרי אדם בוטח בך. אדוני צבאות עמנו, משגב לנו ליעקב סלע. אתה לא לבד אף פעם, השם נמצא איתך. השם שומר אותך, השם עוזר לך, השם מפרנס אותך. אם תחשוב ככה, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליך. אם תחשוב שלילי, אם תחשוב מה יהיה, איך אני אמצא דירה, אז הקדוש ברוך הוא לא ייתן לך. כי אתה לא בוטח בו, אז הוא משאיר אותך בדרך הטבע. הזכרו את זה רבותיי. הבעיה היא, שבוע שעבר, רגע, סליחה, לא סיימתי את הפסוק, יגיע ליבי בשעותיך, אשיר על השם כי גמל עליי. אדם שחי עם הקדוש ברוך הוא בדרך הטבע, הוא לא תמיד משבח ומעלה לקדוש ברוך הוא. יותר נכון, כמעט תמיד הוא לא מעלל ומשבח לקדוש ברוך הוא. אברך שמקבל את ה-1,700 שקל שלו מהכולל, הוא לא יוצא בשירה או במחול לקדוש ברוך הוא להגיד לו תודה רבה, תודה רבה, אני אשיר נשמת כל חי ויודה לך על זה שקיבלתי את המזכרות בכולל. אתה לא מרגיש פונס, אתה מרגיש שכל החודש היית בכולל, והראש כולל הבטיח שיקבלו מזכרות בסוף החודש, הוא עמד בהבטחה שלו, דרך הטבע, הקדוש ברוך הוא לא היה פה בכלל. מתי אדם שר ומעלה לקדוש ברוך הוא? מתי הוא יקיים את השיר על השם כי גמל עליי? כשבדרך הטבע הוא לא היה מקבל כלום. אבל הוא עבד עם הקדוש ברוך הוא מעל הטבע, ואני בחסדך בטחתי, יגיע ליבי בשעותיך. כשאדם בא במצב כזה, ואני בחסדך בטחתי, שבדרך הטבע לא מגיע לו, והקדוש ברוך הוא שם לו 10,000 שקל ביד, 10,000 שקל ביד, אשיר על אדוני כי גמל עליי. זה קרה לי השבוע. צריך לשלם שכירות 10,000 שקל. יותר נכון 10.5. צריך לשלם משכורות. הראשון לחודש, אותו טוב. אז הספר הקטן הזה, מצוות ביטחון, יצאתי החוצה. ככה זה, וקראתי בספר ביטחון. ואז אני קורא פסוקי ביטחון, פסוקי ביטחון, מסתכל לשמיים, אומר, ריבונו של העולם, שכירות. שכירות. עשירי לחודש משכורות, נדבר אחרי זה, אבל שכירות. הראשון לחודש זה שכירות. עוצר בן אדם, נכנס פה לזה, רואה אותי, או הרב, חיפשתי אותך. שבוע. הוציא לי מעטפה מהכיס, אומר לי, זה בשביל הכולל.
עכשיו אני מרגיש, אני כבר מומחה בלהרגיש את המעטפות. לפעמים אני נוגע במעטפה, אני יודע אם זה 200 שקלים, 180, 101, גם 26 יכול להיות. אבל זו הייתה מעטפה נחמדה. אני רץ לחדר, לא נעים לספור לי את כולם, אני רץ לחדר לספור, אם הגיעה ישועה, 10,000 שקל מדויק. 10,000 שקל מדויק. אתם יודעים כמה שרתי אחרי זה ישיר על השם כגמל עליי? אם אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בעין, עין בעין. עכשיו זה לא גדולה, אז כמובן בזכות התורה פה וכו', אבל אין מצב שאתה לא מעלה ומשבח לקדוש ברוך הוא. אתה צריך ישועה. אתה צריך ישועה. עכשיו הכי טוב זה והכי משמח זה להיות פה בתפילת שחרית. לראות את העליות פה. תשמע את הפעל העליות ואז אתה באמת תפתח בקדוש ברוך הוא. מתחיל ב-10, חי שקלים, 36, כמו שיוצא בריקוד, 102, סוגרים את הזה, מתחילים עכשיו במי שברחים לכל העולם. אתה מבין? וזה טוב, פעם הייתי קצת כועס, הייתי מתעזבן מזה קצת. אני אומר לו, ריבונו של עולם, מה יש לאנשים פה? מה, הם לא מבינים שהמקום הזה, רק המזגן בתפילה עולה יותר מזה. אבל שמחתי, שטוב שזה ככה. כי אם האנשים היו תורמים פה בקצב, אני, אתה יודע, 507,000 וזה, אז אני הייתי אומר, יאללה, ריבונו של עולם, הסתדרתי, תודה, חבר'ה, יאללה, תתחילו לתרום. כשאתה נמצא פה בתפילת שחרית של שבת, אתה מבין שאין לך על מי להישען. אלא על אבינו שבשמיים. וטוב, תדעו לכם, תחפש את הדברים הטובים, תמצא אותם. האמת שהקדוש ברוך הוא גם נותן לך את זה בזומן. אתה רואה, בא בן אדם, נותן לך מעטפה והולך. אתה לא צריך להשתחוות לו, להודות לו חצי שעה, ולחטות לו אחרי זה סיור בכולל וזה. תודה רבה, נתת, תהיה בריא, סע לשלום. אבל אחרי זה, אני קורא לזה נשיקה מהקדוש ברוך הוא. זה לטיפה מהקדוש ברוך הוא. כשאדם זקוק כל כך לקדוש ברוך הוא, באמת אני צריך אותו, אין לי ברירה. והקדוש ברוך הוא בא והופה, מלטף אותך בליטוף כזה חמוד. איך אתה יכול שלא להלל ולשבח אותו אחר כך? השיר על השם כי גמל עליי בא באופן טבעי, כשאתה מתחיל בני וחסדך בטחתי. יגיע ליבי בשועתך. כשהכל בא בזה, בגלל זה שבטחתי. ואז באמת יגיע ליבי בשועתך, מיד השיר על השם כי גמל עליי, כי קיבלת את זה מעל הטבע. כל אחד ואחד מכם יכול לעבוד עם הקדוש ברוך הוא באותה דרך. נכון שלא הורגלנו בזה. תסתכלו בנביאים, תביא לי איפה אליהו. תביא לי את הספר הקטן משם. תסתכלו בנביאים, זה כל כך דבר פשוט אצלהם. כמו דוד ויונתן, יונתן עם מסק אליו. היפלא מאדוני, לא היפלא מאדוני דבר. היש מעצור מהשם מלהושיע בן רב בן מעט. הם היו חיים את זה, אתה מבין? אני ואתה, אם היינו הולכים עכשיו לאיזה מחנה פלסטיני ורואים איזה חבילה של חמאסניקים, אתה מבין? מה השנינו היינו אומרים אחד לשני? היפלא מהשם מעצור מלהבריח אותנו מפה. שנייה אחת הוא מעיף אותנו מפה. לא היה לנו אבא אמין, היפלא מהשם דבר ללכת לשם. כמה שיעורי מוסר היינו צריכים כדי לאבא אמין בכלל להיכנס לשם. היינו צריכים לעשות קורסים לקומנדו, וקורסים לחבלה, וקורסים לזה, וכולי היי ואולי. וגם לא שניים, היינו באים צוות עם צוללות, אני יודע עם מה. פעם נכנסנו. אה? לפני 40 שנה נכנסנו, בלי פעם. בלי פעם, שניים? בסדר, כי הם פחדו ממך, אבל ללכת אתה וילד, כן, ללכת עם הילד ולהגיד לו יאללה בוא, יפלא מהיד השם בן רב בן מעט. היום בטח. זה היה, האמונה הישראלית הייתה טבעית. עכשיו תשמעו, אחרי השיעור שבוע שעבר, אני עכשיו רגוע, אני מדבר ככה בנחת, אבל לפעמים בביטחון אני מתחיל ככה בהתלהבות. בשבוע שעבר ככה צעקתי וצעקתי ודיברתי ודיברתי ודיברתי. ואחרי השיעור ניגש אל היהודי. אני מספר את זה בכוונה, כדי שתראו שהדברים לפעמים בכלל לא מתקרבים לאוזן שלנו. לא מתקרבים לנו לאוזן. אתה יכול לשמוע שיעור שלם, וזה דבר מדהים. אנשים בכלל לא מבינים מה מדברים איתם. ניגש אליי אחרי השיעור, באמונה ובחובת הלבבות, יהודי, ואומר לי, הרב, לא מצאתי דירה. הוא מחפש דירה להשכרה. אמרתי לו, בעזרת השם תמצא. מה בעזרת השם תמצא? אבל אני לא מוצא דירה. אמרו, בעזרת השם תמצא. תפתח בהשם תמצא. הוא אומר לי, מה תפתח בהשם תמצא? אני לא מוצא דירה, עוד מעט מעיפים אותנו מהדירה. בוא נעצור רגע. שיעור שלם דיברנו, שאם אתה משליך על השם מיבך, הקדוש ברוך הוא עוזר לך, רק תפנה אליי, תישען אליי. תפתח בו, תן לו קרדיט שהוא יכול לעזור לך. מה זה תן לו קרדיט שהוא יכול לעזור לך? אתה יוצא מהשיעור, אתה לא מאמין לרגע שהקדוש ברוך הוא יכול מחר בבוקר לאשתך, תבוא לך, מצאתי דירה פה אצל השכנים. או מצאתי ברחוב עוזיאל דירה,
אין מצב כזה, אני לא מבין. זה לא נכנס למוח בכלל של הבן אדם. אתה מדבר שעה על ביטחון, אתה יכול לצעוק, מתלהבות, אתה חשבתי פעם שאני צועק כמו מקדלים, אז נכנס ללב. לא נכנס לאוזן אפילו. אני אומר לכם, רבותיי, מה שאני אומר לכם זו אמת מוחלטת. זה בנביאים, בתורה, בנביאים, בכתובים, בגמרא, במשניות, במדרשים, כל מקום שתחפשו את התיבות שמצוות הביטחון זועקת ומדברת אליכם. הגמרא אומרת, פסוק בתהילים, משמוע רע לא ירע, נכון ליבו בטוח והשם. אני אומר לכם את האמת. סיפרתי לכם שנולדה לי ילדה עם בעיות בלב. אחרי הלידה היא עברה ניתוח לב וכו'. כל טלפון מאשתי היה מקפיץ אותי. מקפיץ לי את הלב. כי יודעת שאני בשיעור, מה היא מתקשרת? כנראה שקרה משהו. אני אומר לכם, ממש היה לי פחד. ואז הגמרא בברכות מביאה, בשמוע רע לא הרע, נכון ליבו בטוח באדוני. מסבירה הגמרא שהפסוק הזה נאמר על הלל, הלל הזקן, שהוא העיד על עצמו, שכשהוא נכנס לעיר ורואה, זה צרה בעיר, מכבי אש, רואה שריפה, רואה חס ושלום אמבולנס וכו', לא יירא. שטויות. למה לא יירא? כי נכון ליבו בטוח בהשם. זאת אומרת, שהלל הזקן הגיע לדרגה שהוא כל כך בטוח בהשם שלא יעונה לו רע, שכשהוא נכנס למקום הוא יודע שאצלו לא יקרה כלום, כי הוא בוטח בהשם. השם יוזר לי, השם עוזר לי, השם עוזר לי, השם איתי. עכשיו, אני רוצה שנראה את זה גם בפסוקים, שלא נחשוב רגע, אני ממציא משפטים. אני לא רוצה כרגע לדבר על... לדבר על דברים בעל פה, מה שנקרא. כי דברים בעל פה, אנשים אולי לא יקשיבו. אבל בוא נראה איך חז"ל הקדושים או הנביאים היו מתנהגים. תנו רבנן, מעשה בהלל הזקן, שהיה בא בדרך ושמע כל צבחה בעיר. אמר, מובטח אני שאין זה בתוך ביתי. איך יכול להיות? מובטח אני שזה לא בתוך ביתי. ועליו הכתוב אומר, משמוע רע לא ירע, נכון ליבו בטוח באדוני. לא זורשים את זה, נראה שמשמוע רע לא ירע, מה הטעם? נכון ליבו בטוח באשם. ויש גם ההפך, נכון ליבו בטוח באשם, משמוע רע לא ירע. זאת אומרת, אני מחפש רגע את הפסוקים עוד של, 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 של עשה, עשה המלך, שמאוד מאוד, הנה. בעת ההיא בא חנני הרואה אל עשה מלך יהודה. ויאמר אליו, על הישענך על מלך ארם, והישענך על מלך ארם, ולא נשענת על אדוני אלוהיך, על כן נמלט מלך ארם מידיך. הלא הכושים והלובים היו לחי לרוב, לרכב ולפרשים להרבה מאוד, בהישענך על אדוני נתנם בידיך. מה זה בהישענך על השם? מה זה בהישענך על השם? הוא יצא למלחמה, יש לו תת מקלע ביד, בהישענך על השם. מה זה יישען על השם? תכניסו לי את זה לחיים, אני רוצה לדעת מה לחשוב עכשיו. הישענך על השם, נו? מה לכם הבטריה? נשענך על השם? מה זה נשען על השם? אני רואה עכשיו טנק מולי, ואני עכשיו עם תת מקלע קטנצ'י. נשענך על השם? אני רואה את הקנה מולי, אומר לו, צפצף עליך, נשענך על השם. כן. השם עוזר לי, השם איתי. השם איתי, אני מנצח אותו. אני מנצח אותו, השם איתי, נשענך על השם. זאת אומרת, בהתחלה היה שמח על מלך ארם. המלך ארם יעזור לי, מלך ארם גיבור. מלך ארם גיבור, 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 ברח לו מלך ארם. עכשיו נשאר לך להישען על השם. מה זה להישען על השם? השם איתי. אני עכשיו לבד מול צבא של מיליון, מיליארד, מיליארד פלסטינאים ערבים, מיליון ערבים, אני מנצח את כולם. לא אני, השם איתי. השם איתי. זאת אומרת, אתה בלב שלך צריך לחשוב, השם איתי, אני יכול להצליח. זה נקרא להישען לך על השם. צריך להחדיר את זה להבנה הקטנה שלנו, בהישענך על השם, כי עיני השם משוטטות בכל הארץ, תתחזק עם לבבם, נשכלת הזאת, כי אתה ישיבך מלחמות. ויהי קירות שרי הרכב את יהושפט, והם אמרו מלך ישראל, ויסובו עליו להילחם. ויזעק יהושפט, ואדוני עזרו, ויסיתם אלוהים ממנו. ויזעק יהושפט, זעק להשם, ויסיתם האלוהים ממנו.
תשמעו חצים למלחמה בזמן הנביאים. אני מתרגש מזה. ויתן שרי מלחמות על העם. למדתם תנ"ך? כנראה שלא. בישיבות לא לומדים תנ"ך. ביטול תורה? אסור ללמוד תנ"ך. כל יהודי צריך לדעת את זה. ויתן שרי מלחמות על העם, ויקבצם אליו אל רחוב שער העיר, וידבר על לבבם לאמור. תדריך לפני קרב. מה עושים תדריך לפני קרב? הנשק מוכן, הרימונים פה, הפצצות מוכנות, קדימה למלחמה. חזקו ואמצו. אל תראו ואל תחתו מפני מלך אשור לפני ההמון אשר עמו. כי עמנו רב מעמו. עמנו רב מעמו. עמו זה רוע בשר. יש לו הרבה חיילים. ועמנו אדוני אלוהינו. לעוזרנו להילחם מלחמתנו, וישמחו העם על דברי חזקיהו מלך יהודה. זה מאוד מתאים, חזקיהו מלך יהודה. זאת אומרת, התדרוך, התדרוך האחרון לפני הקרב, רבותי היקרים, היה: צאו למלחמה, אל תפחדו מאף אחד, כי השם איתכם. למה השם איתכם? כי אתם מאמינים בו. השם איתך בכל רגע שתאמין בו. אם לא תאמין בו, לא תקבל דירה, לא תקבל כסף, לא תקבל כלום. אם לא תאמין בהשם, תאמין בהשם שהוא יכול לעזור לך, הוא יעזור לך. וישכימו בבוקר ויצאו למדבר תקועה, ובצאתם עמד יהושפט ואומר: שמעוני יהודה ויושבי ירושלים, האמינו באדוני אלוהיכם ותאמנו, האמינו בנביאיו ויצליחו. תאמין בקדוש ברוך הוא שהוא יעזור לך. תן אמונה בקדוש ברוך הוא שיעזור לך. מה חסר לך? השם יעזור לך. זה נקרא ביטחון בהשם. זאת אומרת, תישען על הקדוש ברוך הוא כשאתה צריך ישועה. תישען על השם, שהמחשבה שלך תגיד: השם נמצא בעזרי, השם נמצא בעזרי, השם נמצא בעזרי. אני אצליח כי השם נמצא בעזרי. אין לי כסף, אני אקנה כי השם נמצא בעזרי. אין תרופה למחלה, אני אצליח להירפות כי השם נמצא בעזרי. אין שידוך לבחור, לבן שלי, השם נמצא בעזרי. איך תחתן את הילדים שלך? השם נמצא בעזריך. עכשיו אתה עובד נכון. כי אם אתה סומך על דברים אחרים, אתה לא עובד נכון. אז זה אמר ישעיה הנביא: אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות בורות נשברים. ויצא אסף מלפניו, וירחו מלחמה בגי צפתה למרשה. ויקרא אסף אל אדוני אלוהיו ויאמר: אדוני, אין עמך לעזור בין רב לאין כוח. אין לך הבדל בין כוח גדול לכוח קטן. עוזרנו אדוני אלוהינו, כי עליך נשענו ובשמך באנו על ההמון הזה. כי עליך נשענו. יש הבדל דק מאוד אם אדם הולך בכוחו או בכוח השם. יש הבדל דק מאוד שאדם הולך לעשות עסקה. הוא הולך בחוכמתו, באורך דינו, או בא בשם השם. עשה מלך יהודה אומר: כי עליך נשענו. המשען שלנו הוא עליך. ובשמך באנו על ההמון הזה. אדוני אלוהינו, אתה אל יעצור עמך אנוש. ויגוף אדוני את הכושים לפני עשה. יש לנו פה, התורה לא מלמדת אותנו מפורש איך אפשר להצליח בכל דבר. עליך נשענו וניצחנו. לפני שאתם צריכים דבר בחיים, רבותי היקרים, כשיש לכם איזשהו דבר, איזושהי משאלה, תחשוב רגע. יש לנו הבטחה שאם אתה נשען על הקדוש ברוך הוא, נשען במחשבה שלך. מה יהיה מחר? תשנו מחשבה, תשנו פאזה בחשיבה שלכם. מחר יהיה טוב. מחר אני אקבל את מה שאני רציתי לקבל. מחר אני אצליח למצוא בית יותר נוח כדי שאוכל לשבת ולעבוד את השם יותר טוב. מחר יהיה לי אוכל כדי שאוכל לאכול ויהיה לי נוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כי אני נשען על השם, ומי שנשען על השם מקבל. אשליך על השם יאהבך והוא יכלכלך, זו הבטחה. הרבה פעמים אנחנו מנתחים את הביטחון בהשם, אבל חייב להיות לנו בלב את ההרגשה הפתוחה הזו כל הזמן. תבטח בקדוש ברוך הוא שיהיה לך טוב, יהיה לך טוב. ולנו קל לבטוח. לאדם שלא שומר תורה ומצוות, לגוי, אין לו על מי להישען. על מי יש לו להישען? היו פעם כאלה נשענו על קצבאות של ביטוח לאומי מסכנים. עכשיו הורידו להם את זה. ואני אומר, זה לטובה.
אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה, ממשלת ישראל, מה אתם חושבים, שהם באמת יכולים להחזיק אותנו? הקדוש ברוך הוא הבטיח כי לא תמוש מפיהם ומפי זרוע עד עולם. זה הדבר היחיד שיש לנו להישען, רבותיי. אל תפחדו מגזרות. אל תפחדו מאף אחד. אם אתה מפחד מגזרות, אתה בבעיה גדולה, כי אתה באמת הולכים לקצץ לך. אם אתה חושב שאתה מקבל את הכסף מממשלת ישראל, אתה בבעיה, אתה בכלל לא חי כמו יהודי. אתה חי כמו גוי, הערבים גם כן מפחדים עכשיו שמורדים להם קצבאות. אז מה ההבדל בין הערבי להבדיל ליהודי? מה, מוחמד ייתן לו כסף? מי ייתן לו כסף? אנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. ואני בחסדך בטחתי יגל ליבי בישועתך. ואני בחסדך בטחתי יגל ליבי בישועתך. ואני בחסדך בטחתי, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו יותר מקצבאות הילדים. אני פעם שהיו מעלים את מחיר הדלק הייתי כועס. כועס הכוונה היא לא כועס מתעצבן, הכוונה היא מפריע לי. רשע, ומיד רוצה, לא מקלל, אסור לקלל, אבל אומר לו הרשע הזה כל פעם מעלה למחיר הדלק. כל פעם חסר לו כסף, מעלה את הסיגריות, מעלה את הבירה, מעלה את הדלק. ישר, דבר ראשון. אבל אני לא יודע, זה שטויות. זה שטויות. הוא יכול להחזיר לי כסף? הבנתי שמעלים את המע"מ, לא יודע מתי, מעלים את המע"מ בקרוב. מע"מ זה, אתה יודע, זה על כל דבר שאתה משלם זה מע"מ, מיקרופון מע"מ, הכל, כל מה שאתה משלם בחיים זה מע"מ. אז נתעצבן עליהם או לא נתעצבן עליהם? מי שנתן לנו לשלם 17% חודש שעבר, מי שנתן לנו את הכסף לשלם בחשמל 17%, בטלפון 17%, במים 17%, בכל דבר שקנינו בחיים 17%, הוא ייתן לנו גם את ה-18% חודש הבא. מה יש לך להתעצבן? זאת אומרת, אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא זנו מפרנס אותך, לא שייך בכלל לכעוס עליהם. אז יוקר המחיה עלה, יוקר המחיה שיעלה. אז הרי הפרנסה שלנו באה מעת השם יתברך. אם הפרנסה שלנו באה מעת השם יתברך, אז מי ש... אתמול היינו צריכים 5,000 שקל בחודש, עכשיו אנחנו צריכים 6,000, הוא ייתן 6,000. גם ככה זה בא ממנו. הקדוש ברוך הוא זנו מפרנס את העולם. הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס את העולם. חייבים להפנים את זה, כל דבר שנצטרך בחיים שלנו, הקדוש ברוך הוא אחראי הבלעדים, נקבל או לא נקבל. אם נשען עליו, נקבל. לא נשען עליו, אנחנו תלויים בטבע. יותר מזה, תדעו לכם שאדם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אמרתי לך את זה היום, לך אמרתי, או למישהו אחר, אני לא זוכר. אנשים אומרים, למה קשה? קשה, הכל קשה. את אשר יואב השם יוכיח. אם לא היה לכם קשה, כנראה שלא הייתם באים לשיעור של חובת הלבבות. מי שמיליונר לא בא לשיעורים כאלה שאומרים לך, תתחזק בשם ויהיה לך בסדר. הכל כבר בסדר עכשיו. מה צריך? כסף? יש לו. בית? יש לו. ילדים? יש לו. מה הוא צריך? הוא מסכן. הוא מסכן. אתם יודעים למה הוא מסכן? כי הקדוש ברוך הוא לא נותן לו עוד. בוא תלמד, בוא תתחזק, בוא תאמין בקדוש. הרי מה שאני מדבר איתכם זה מה שהשם רוצה. בוא נחשוב עכשיו, הקדוש ברוך הוא יושב למעלה. החלום הכי טוב שלו מבחינתו זה יהיה שכולנו נשען עליו, הוא מצווה עלינו, קווה אל אדוני חזק ויאמץ לבך. אומר חובת הלבבות, זה ציווי שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, קווה אל השם, חזק ויאמץ לבך וקווה אל השם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנאמין בו. אז מי שהקדוש ברוך הוא נותן לו שפע ומשאיר אותו בפינה שהוא לא מאמין בו כל כך, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותו. אותנו הוא אוהב, אותי באופן אישי אני בטוח שהוא אוהב, למה כל חודש זה מלחמה מחדש. כל חודש זה קריאת ים סוף. קשה עם מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף, מרגיש שזה... לא שקשה, אני לא עובד קשה. המלחמה באמונה. אתם שמשתף אתכם? בעשירי לחודש, 57,000 שקל. זה אחרי הראשון לחודש של סחירות, כן? בעשירי לחודש, 57,000 שקל. איפה מרדכי? שאלו אותו אחרי זה. 57,000 שקל משכורות, חוץ מהמשכורות של רבנים. כמה יש בקופה עכשיו? שכירות ברוך השם נתנו, בסביבות 7,000 שקל. 50,000 שקל חסר. בחודש עבר אותו דבר, לא, זה לא החודש הזה זה משהו מיוחד, מקרה קשה תגיד. זה חודש בחודשו, חודש בחודשו. יש לי אפשרות אחרת עכשיו? יש לי אפשרות ללכת לעשות שנור בוויז'ניץ. צדקה, או לכותל המערבי לעשות צדקה צדקה, אולי אני אסוף איזה 100 שקל עד סוף היום. מה האפשרות שלי עכשיו? לזעוק להשם.
לפתוח בהשם. אני מסתכל על זה הפוך, יש כאלה יגידו כמה הרב הזה מסכן שכל חודש הוא צריך לאסוף אגורה לאגורה כדי להביא את הכסף, ואני אומר שאני הקדוש ברוך הוא מכריח אותי, תפתח בי, לא יהיה לך על מי להישען, רק עליי. אם היה לי פה תורם שהיה בא כל חודש שם לי את ה50,000 שקל, מה אני צריך את הקדוש ברוך הוא? מה אני צריך לדבר איתכם על ביטחון בכלל? הכל בסדר, ברוך השם, תלכו תעבדו, תסתדרו, הכל בסדר. איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה? ריחם עליי הקדוש ברוך הוא ומכריח אותי כל חודש בחודשו, כל חודש בחודשו לרדוף ולבטוח ולהשתעבד ולקבל ולעוד עוד ש... שאני צריך כזה דבר, אני פשוט מעריך יותר בשיעורי בביטחון. אני מתחזק, הקדוש ברוך הוא מושיע אותי. הקדוש ברוך הוא מושיע, הוא יכול להושיע את כולם, זה לא רק אותי, זה שטויות. זה שטויות. אבל תחפשו אותו, תחפשו אותו, תשענו על הקדוש ברוך הוא, אתם תראו ישועות שלא בדרך הטבע. ישועות שלא בדרך הטבע, ואתם תראו שבעשירי לחודש המשכורות יעברו בעזרת השם. זה לא טבע, אין פה טבע, אין פה היגיון. אתם רוצים לדעת איך פה היגיון? תבואו לתפילת שחרית, תראו למה אין פה היגיון. איזה היגיון? זה שכונה, לא שכונה פר, לא נפלנו פה על שכונה של זה. נפלנו על שכונה של אברכים, של תלמידי חכמים, של צדיקים, שחי שקלים לעלייה הם חושבים, מתייעצים עם האישה קודם. זה לא קל, זה חיים לא פשוטים, אבל ברוך השם, השם מושיע. השם מושיע. תדעו לכם שהשם מושיע, החיים שלנו מצוינים, סוכר, דבש, כמו שאמר לי מישהו. דבש. למה דבש? כי הקדוש ברוך הוא איתי. מי יכול עליי? מי יכול עליי? מי יכול עליך? מישהו יכול לעצור אותך משתרצה משהו? עיריית בני ברק רצתה להרוס פה. איזה איומים קיבלתי. לא היה אחד בעירייה שלא שלח לי מסר. אנחנו נשרוף את המקום, אנחנו נגמור את המקום, אנחנו נעלים את המקום. פרנק הלך באמצע בני ברק, השתגעת, הביע עומר באמצע בני ברק. הם יגידו, השם יגיד אחרת, ברוך השם. בסוף סגן ראש העיר בא לפה לפתיחה גם. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תשמעו, עכשיו זה נשמע נחמד, אבל אז היה פה פחד. באו לפה פקחים, האברכים כולם נכנסו לקרוא תהילים. היה פחד, אני לא אומר. אבל... ברוך השם, אני כל הזמן מדבר על זה, אז כל הזמן יש לי את התחושה במחשבה שלי, השם יעזור, השם אותנו, השם לא יעזור אותנו. השם לא עוזב יהודי. השם לא עוזב יהודי, השם שומר עלינו כל הזמן והוא יעזור לנו. יש לך לב רגוע. כשאתה מאמין, אתה מבין את זה שהקדוש ברוך הוא לא עוזב יהודי, והקדוש ברוך הוא אוהב אותך, הוא יעזור לך. יש פה המון פסוקים של ביטחון. אני לא רוצה יותר מדי, אני רוצה להמשיך בחובת הלבבות. כי תצא למלחמה על אויביך. וראית סוס ורכב עם רב ממך. לא תירמם, כי אדוני אלוהיך עמך. איזה הבטחה זאת. מה אנחנו צריכים יותר מזה? איזה הבטחה, איזה כיף לשמוע את זה. לא תירמם, כי השם אלוהיך איתך. איתך, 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 עם כל אחד ואחד מכם. השם אלוהיך איתך. מלך העולם איתך. מה אתה צריך יותר מזה? כל יהודי, השם אלוהיך איתך. הרמב"ם כותב שזה לאו דאורייתא, זאת אומרת כל יהודי מצווה לא לפחד כי השם איתך. מה אתה מפחד? הכל יהיה לך, הכל יהיה לך. השם איתך. תפתח בהשם, תתחזק בהשם, והתחזק דוד בהשם אלוהיו. התחזק דוד בהשם אלוהיו. איזה צרות, איזה בלגן, מה דוד המלך במקום שעכשיו לחפש איזה יועץ, תשמע, מה עושים? בלגן. הממשלה נופלת, אבשלום עכשיו זה, והתחזק דוד בהשם אלוהיו. זורק את כולם, הולך להתבודד עם הקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, תעזור לי. והתחזק דוד בהשם אלוהיו. כמה כיף לנו יהודים אנחנו. כמה כיף לנו שיש לנו את מלך מלכי המלכים איתנו. אנחנו צריכים לצאת בריקוד ובמחול כל רגע ורגע בחיים שלנו. חזקו ואמצו. מה זה חזקו ואמצו? וואו, זה שיעור של רדומים נפלתי היום. מה זה חזקו ואמצו? אני יודע, שאלתי מה זה, חזק ואמץ, חזקו ואמצו. חזקו ואמצו. אל תראו ואל תארצו מפניהם, כי אדוני אלוהיך הולך עמך, לא ירפך ולא יעזבך. מה זה חזקו ואמצו? חזקו. חזקו זה חזקו רוחכם. חזקו רוחכם. תהיה חזק. אתה יודע מה זה חזקו רוחכם? חזקו רוחכם
זה לא תדאג לרגע. תהיה חזק. אתה רואה עכשיו, כל העולם בא נגדך, אתה מסתכל עליהם וצוחק. זה נקרא חזקו ואמצו. זה לא שחזקו בשרירים. מה, חדר כושר, מה זה חזקו ואמצו? חזקו רוחכם, ואמצו את לבבכם, תהיה אמיץ. אמיץ? מה זה אמיץ? צא, אל תפחד מאף אחד. תעשה הכל. כי השם אלוהיך עמך. חזקו ואמצו. חזקו ואמצו, הכוונה היא, תחזקו את הלב שלכם, שאתם יוצאים למלחמה. כי מה? למה? כי אדוני אלוהיך הוא, ההולך עמך, לא ירפך ולא יעזבך. השם הולך איתך כל הזמן. אם הקדוש ברוך הוא הולך איתך כל הזמן, לא ירפך ולא יעזבך. תראה, כל התורה. אני אגיד לכם רק פסוק אחד נוסף. אני כל כך אוהב לקרוא את הפסוקים האלה, אני לא יכול להפסיק. כה אמר אדוני, ארור הגבר אשר יבטח באדם, ושם בשר זרועו, ומן אדוני אסור ליבו. אוי ואבוי לנו. אוי ואבוי לנו. מפחיד. על מי נאמר ארור? אריות. אריות. ארור הגבר אשר יבטח באדם. נחזור לכיתה א', נלמד לאט לאט. לא, לפעמים כיתה א' זה טוב, תדע לך. אתה מבין לאט, אבל מבין טוב. ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרעו. מה הדוגמאות דוגמאות מהיום להגבר אשר יבטח באדם? דוגמאות מהיום, מזמננו, ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרעו. כל מי שעובד שכיר. משכורת קבועה. עבוד מעבוד. לא. עבודה לא. לעבוד מותר. ביטחון אבל איפה הוא נמצא? ארור הגבר אשר יבטח באדם. לעבוד מותר. אפילו יש כאלה אומרים זה חובה. אבל, אז מי נאמר ארור הגבר אשר יבטח באדם? מפחדים מהקצבאות. מי שפחות שהבוס לא יפטר אותו. לא חושב על זה. אתה לא מפחד? אני לא. כי מי שפטר אותו, הוא יודע לעבוד, הקדוש ברוך הוא. שריך, שריך. זה אתה באת עם ספר מוכן. מה? כל הכבוד. קנית דירה? מה? קנית דירה? בדרך. בדרך. אתה לוקח משכנתה? כנראה. מי שלוקח משכנתה זה בוטח באדם? כן. זה כשאין ברירה או כמשכנתה? אל תגמגם, אני שואל שאלה. אשר יפתח... אני לא רוצה לשנות את הקטריק. אני שואל אתכם שאלה פשוטה, כמו ילד קטן. ארור הגבר אשר יפתח באדם ושם בשר זרועו ומן השם יסור ליבו. אני אעזור לך. אתה רוצה לקנות דירה. דירה עולה 1,200,000, 1,100,000, 1,300,000, הלווה שתקנה גם ב-2,000,000 בעזרת השם. תגיד אמן. אמן. תודה רבה. פחות אמונה בברכה שתהיה לך. יש, יש. ויש לך 300,000 שקל ביד. איך אתה משיג את ה-1,700,000 הנוספים? את האמת. את האמת? כן. משכנתה מהבנק. נכון. זה לא ארור הגבר שיפתח באדם? לא, זה השתדלות. שחק על הזה. אז גם אותו אחד שמפחד שיפטרו אותו מהעבודה זה השתדלות. אם הוא עושה את זה מצד השתדלות, שהוא צריך ל... עצור, עצור, עצור. תחשוב, תחשוב, אני אעזור לך. גם אני, אותו בעיה כמוך, נשמע, גם לי יש משכנתה. אני לא בא לרדת עליך וכאילו אני בסדר, חלילה. אני אומר, אני קורא מה כתוב, מנסה להסביר. Okay. אם תיקח משכנתה בסוף, זה עניין אחד. מותר לקחת משכנתה. כתוב פה ארור גבר שיבטח באדם. אתה בטוח שהבנק ייתן לך משכנתה, אתה לא בטוח שהשם יעזור לך. ומן השם יסור ליבו. אם אדם יש לו 300,000 שקל, הוא עושה חשבון עם אשתו, סופר את הכסף שלו, הוא אומר, הגענו ל-300, חסר לנו מיליון. שאתה שואל, מאיפה השאר? אתה אומר לו מהבנק, זה אשר יבטח באדם ושם בשר זרעו ומן השם יסור ליבו. איפה היה הקדוש ברוך הוא ב-300,000 שקל? ראית אותו בתמונה, במיליון שקל האלה? ומן השם יסור ליבו. הוא בטח בבנק פועלים שייתן לו משכנתה. זה ארור הגבר אשר יבטח באדם. אתה צריך לענות לאשתך, השם יעזור, ישלח לנו מיליון שקל.
אמרתי לה, היא לא מאמינה. כבר אדם הראשון אמר את האישה שנתת עם הדין, זה בסדר. זה היה כבר מימים ימים. אבל אתה תראה שזה לא. אם אתם לא מפחדים, אתם לא מבינים מה אני אומר פה. ארור הגבר אשר יבטח באדם. בואו ניקח ציור יותר פשוט. אדם שאבא שלו ברוך השם, יש לו כסף. אני אגיד לכם את האמת. בא אליי עכשיו אברך, שואל אותי הרב, אני רוצה לקנות דירה. אז אני שואל אותו, כמה הון עצמי יש לך? הוא אומר לי, 100,000 שקל. מה השאלה הבא שאני שואל אותו? ההורים יכולים לעזור. אוקיי? זה ארור הגבר שיפתח באדם. מה זה יפתח באדם? היהודי יש לו 100,000 שקל, הוא צריך נגיד 300 כדי לקנות דירה. חסר לו 200. אני אומר לו את זה, כי אם אני אגיד לו, תפתח בהשם, הוא חושב שהשתגעתי. אני הולך איתו ביחד. אבל האמת, האמת המוחלטת, אשר יפתח באדם, אבא שלך, אתה בוטח באבא שלך שתיתן לך כסף? תפתח בהשם! אבא שלך זה בשר! תפתח בהשם! ובשם בשר זה רועו, ומן השם אסור ליבו, וזה חובת אמות אמות אומר, תקשיבו טוב. אדם שבוטח באדם, השם מסיר השגחתו מעליו. השם מסיר את ההשגחה שלו מעליו. למה? כי הוא חייב ומן השם אסור ליבו. יש כאלה בוטחים בשם שייתן להם משכנתא. זה שוטים בכלל אלו. הם שוטים. זה כמו שאתה, אבא שלך זה ביל גייטס, מיליארדר גדול, ואתה אומר לו, אבא, אתה יכול לסדר לי הלוואה? אותו דבר, להבדיל אלף אלפי הבדלות. זה אותו דבר מה שאמרתי לך. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תסדר שהבנק ישור לי משכנתא. אתה מתפלל למלך מלכי המלכים, תפלל להם שייתן לך את הכסף. זה נס? זה לא נס. למה זה נס? מה, לזכות בלוטו זה נס? שמישהו יבוא אליך, ידלק עליך, יגיד לך, תשמע, אני רוצה לעשות ממך זה, אותך עכשיו, כך, מזומן, 700,000 שקל. זה לא קורה לכולם, זה פעם באיזה. זה לא קורה לכולם, כי כולם, לצערנו הרב, בוטחים באדם. ארור הגבר אשר יבטח באדם ושם בשר זרועו ומן השם יסור ליבו. כשאתה צריך עכשיו כסף, תצחק, יש לי בשיעור אחד, יהודי אחד, שהוא דתי אולי רבע ממך, רבע. אתה יודע, הוא משתדל, אבל יש לו אמונה אריה. מה זה אמונה? אז הוא לפעמים, מדי פעם בהליך את השיעור שאני מדבר בחובת הלוות. סיפרתי בסגנון הזה שמישהו בוטח במשכנתא. הוא ניגש אליי, סיפרתי לכם את זה, הוא ניגש אליי אחרי השיעור, אומר לי, הרב, קניתי שטח, אני צריך עכשיו לבנות, הבנייה עולה 900,000 שקל, והקבלן צריך להתחיל לעבוד. אמרתי לו, אני רוצה לקחת משכנתא, מה אתה אומר? אמרתי לו, אם יש לך ביטחון, קדוש ברוך הוא ייתן לך 900,000, למה צריך משכנתא? ראיתי אותו שהוא חזק וזה, אמר לי, אין בעיה, סגור. סגור. אחרי שבועיים הוא פוגש אותי, אומר לי, הרב, אתה לא יודע איזה מלחמות, אשתו כבר אומרת לו, תגיד לי, מה, אתה משוגע? אנחנו חכים כבר לבית הזה שנים. לך תיקח משכנתא, תשלם לקבלן. אומר לו, לא, הרב אמר, אם אני בוטח, אני מקבל. קיבל 100,000 פה, 50,000 פה. היה לו ניסים, אבל הוא הגיע ל-200,000. אז אחרי זה הוא בא אליי ואומר לי, הרב, מה אתה אומר, אני אקח משכנתא? אמרתי לו, כן. עכשיו תיקח משכנתא. כי הוא כבר ירד לו הביטחון בהשם. אם הוא בא לשאול אותי, זאת אומרת שהוא לא מאמין שהשם ייתן לו. אם אתה לא מאמין, תלך בדרך הטבע. אבל גם אם אתה לוקח משכנתא, יהודי יקר, אני לא עכשיו אצא נגד כל האנשים חלילה, אני לא, גם לי יש משכנתא, כן? אבל איפה הלב שלנו נמצא? אבא יעזור לי, דוד יעזור לי, חבר יעזור לי. אני קניתי דירה, סיפרתי לכם, אספר לכם את זה עוד פעם. ואני יודע שזה נכנס בקטגוריה שחס ושלום, חס ושלום ארור הגבר. אני צריך לקנות דירה, חסר לי בערך 200,000 שקל. חוץ מהמשכנתא, עוד 200,000 שקל, לא, נהיה לי, קניתי דירה בסכום של מיליון, והיה לי 100,000 שקל ביד שלי, זהו. הרב מזוז אמר לי, תקנה 5 חדרים, אמרתי, אני קונה 5 חדרים. אמרתי לו, 3, 4 או 5. שאל אותי, יש לך ביטחון בהשם? זה סיפור אמיתי, אני לא יודע אם הוא יזכור אותו. אבל אשתי זוכרת, היא שלחה אותי לשאול את הרב. ב-100,000 שקל בקושי דירת 3 חדרים היה מספיק לקנות. אבל עוד ילד שניים ואין מקום בדירה. אז אמרתי, איך שואל את הרב מזוז? שאלתי אותו, הרב, יש לי 100,000 שקל לקנות דירת 3 חדרים, 4 חדרים או 5 חדרים? תסתכל עליי, אמר לי, יש לך ביטחון בהשם? אמרתי לו, כן, ליד הרב בטח יש לי ביטחון בהשם. אמר לי, תקנה. אז נהייתי משוגע, אבל משוגע שאני אוהב. לא הסתכלתי על שום דבר. יש לך אישור. סגרתי. אתה רוצה שאני אתן לך אישור גם? אה? עולה לך אומץ. תתפלא. בלי משכנתא? אה? לא, עם משכנתא זה קשה. עם משכנתא זה קשה? לא, בלי משכנתא זה קשה, אני אומר. אבל תקנה דירת 5 חדרים, מה נפחד?
למה, יפלא מהשם דבר? לא. קטן עליו. אומנם בבני ברק זה 2 מיליון שקל, אבל גם זה קטן עליו. זה נשמע כמו שיחה של 2 משוגעים, אני יודע, אבל בסדר, אנחנו משוגעים, אני אוהב את זה. לא. מי שחושב אחרת הוא משוגע. אשתי תעיד עליי, אני לא רוצה להגיד, זה לא נעים לי. ארור הגבר אשר יפתח באדם. היחס עלי 200,000 שקל, יש לי חבר, חבר שהוא טוען שהוא אוהב אותי בלב הנפש. אני גם אוהב אותו מאוד. באמת. וזה חבר גם שיש לו הרבה כסף, יש לו הרבה כסף מזומן גם. שחור מה שנקרא. אין לו שום בעיה לספור לי עכשיו 200,000 שקל. בקלות הוא עושה את זה. אני ראיתי אותו סוחב חבילות של 2 מיליון והלאה. אמר לו טלפון, שלום עליך נשמה, מה שלומך? אני יכול לפגש אותך במשרד? בחיים לא הלכתי לעולם, לא ישבתי אותו במשרד, אין לי זמן לזה. בוודאי, בטח, בכבוד, בוא, בכבוד, בוא. הגעתי לנו למשרד, מגיע לי מזל טוב, קניתי דירה. סגרתי חוזה, הוא שעוד לי את הכסף. נתתי לו את 100,000 שקל בהתחלה, והשם יעזור. אני אומר לו, זה? זה טוב, חסר לי 200,000 שקל, וזה אומר, למה לא, בשמחה, בעזרת השם, תן לי לבדוק כמה דברים להתארגן, שהוא חייב לי פה כסף, אני חוזר אליך. ואל תדאג, השם יהיה בעזריך, ובשם השם תעשה ותצליח, וכל, אתה יודע, כל הברכות וכל הפסוקים, חזק ואמץ, עד היום אני מחכה לטלפון. הוא לא התקשר אליי. זה אור הגבר שיפתח באדם. הלב שלי היה אצלו. לא אצלו. כשהלב שלי היה אצלו, כשהגיע יום אחד לפני התשלום, הרי זה היה תשלומים. בהתחלה שילמתי לו את 100 שהיה לי, אחרי זה היה תשלום של איזה 250, 300, 200, לא זוכר בדיוק. ביום האחרון, סליחה, יום לפני האחרון, מחר בבוקר קבלנו אצל עורך דין, היום לפני האחרון, רק את השם נשאר לי, רק את מלך מלכי המלכים. בא לי אברך בכל, אומר לי, למה אתה נראה ככה? אמרתי לו, אני מחר צריך לתת כסף, אומר לי, כמה אתה צריך? אמרתי לו, קראת הסכום, אומר לי, מה בעיה, בוא אני אתן לך, בוא, מה בעיה? ירד למטה, לגמ"ח, ספר לי דולרים, הראה לי, לא זוכר כמה זה היה, 20-25, לא זוכר בדיוק, בירוק ככה. כשהלב שלי היה איתו, השם מושיע. כשהלב שלי עם בן אדם, ואני יודע גם למה השם עשה לי את זה, הרי יש הרבה אנשים שמקשיבים לבנות וכן מקבלים. כדי שכשאני אחזור חזור אחורה בחיים שלי, אני אראה שהקדוש ברוך הוא תמיד צימן לי, תפנה אליי, אל תלך לאחרים. כי אני באמת רוצה לבטוח בהשם. אני לא יודע אם אני מצליח, אבל הקדוש ברוך הוא רואה שאני רוצה, הוא מכוון אותי, פה אל תיקח, פה תיקח. אל תלך לבני אדם, תלך אליי, בגלל זה היה לי את האכזבה מבני אדם. יהיה לי אכזבה כי הקדוש ברוך הוא מראה לי, תישען עליי. מה יהיה עם אותו אדם שהוא בוטח בבשר? בוטח בעורך דין. כמה פעמים, אתה יודע מה אנשים מתקשרים אליי, יש להם בעיות משפטיות. הוא אומר לי, אני אומר לו, מי העורך דין שלקחת? הוא אומר לי, לא עורך דין מצוין. אני יודע שהסיכוי שלו לא טוב. אדם שהולך, הרי בית משפט זה רולטה, אתם יודעים את זה. זה רולטה שלפי המצב רוח של השופט. זה לא משנה אם אתה אם אדם חרדי, בכלל זה רולטה לכיוון השם מרחם. אתה הולך עם עורך דין טוב, אתה חושב שעורך דין טוב יעזור לך? איזה שיטיון זה? ותדעו לכם, יוסף הצדיק, וזה כלל חשוב שתדעו אותו. בא אליי מישהו היום, הוא לא פה, ואמר לי שמגיע איזה תורם לאחד המוסדות פה בבני ברק, תורם גדול, תורם בעניינים, תורם הכל. אין לו את הטלפון שלו, אין לו כלום, אבל הוא יודע שהוא ב-6 צריך להיות פה. הוא אומר לי, אולי תלך אליו, תחכה לו בכניסה, ותנסה לדבר איתו שיתרום לך לבניין. ואז חשבתי לעצמי, אני אמור לעשות כזו השתדלות? ואז נזכרתי ביוסף הצדיק. יוסף הצדיק נאמר עליו פסוק בתהילים, אמרו הגבר אשר שם בשר מבטחו. סליחה. איך כתוב בפסוק? ברוך הגבר שיבטח בהשם ולא פנה אל רעבים וסתי חזב. מי זה פנה אל רעבים וסתי חזב? יוסף הצדיק. יוסף הצדיק נאמר עליו שהוא פנה אל רעבים וסתי חזב בגלל שהוא בא למסר המשקים ואמר לו סחרטני והזכרטני. כולם שואלים, זה מינימום של השתדלות, איזה השתדלות הוא עשה פה סך הכל? אמר לו, בא לו פוליטיקאי רציני, שעומד להיפגש עם פרעה, אמר לו, סחרטני והזכרטני. על זה להעניש את יוסף הצדיק? יש לו כמה הסברים. אחד מההסברים הוא, השתדלות כזאת היא לא הגיונית, זה אסור לעשות. ללכת לשר המשקים שהוא שונא יהודי, שהוא בז לך, שהאדם שלו זועק בוז וזה ליהודי, ללכת דווקא אליו, להגיד לו, סחרטני והזכרטני, זו השתדלות כל כך לא הגיונית?
על זה יוסף הצדיק יענש. זאת אומרת, לעשות השתדלות בדרך הטבע הנורמלית, לבוא לתורם, לקבוע איתו פגישה, לשבת איתו, להשתדלות נורמלית, אולי הוא ייתן. לרדוף אחרי, חדש, לדפוק לו, לפני שהוא נכנס לאיזה מוסד, לדפוק לו על החלון של האוטו, להגיד לו, הלו, תתרום לי אבי העומר, זה כבר שיטיון. זה אתה לא צריך לעשות. כי גם ככה לא הוא מביא את הכסף, השם מביא את... אז מה, אני צריך לעשות השתדלות? אני אעשה השתדלות נורמלית, אני לא צריך לעשות השתדלות לא נורמלית. למה צריך לעשות השתדלות? זו שאלה טובה, כי אני לא ברמה שלא לעשות השתדלות. זה הכל? מה? לא הכל, ואם אתה כן ברמה? זה טלפון. זה צפצף על כל העולם, חביבי. אם אני ברמה שבוטח בהשם? לא מעודכן, טוב, זה כשבאים פעם בשנה לשיעור בחובת הלבבות, אז יש את כל השאלות האלה. יש בנתניה, אתה רוצה לדעת מה זה יהודי אמיתי בוטח? בכלל אני חושב שהמרוקאים יש להם מתנה. כן? לשון הרע. יש להם מתנה נפלאה של אמונה. יש להם שני דברים, אמונת חכמים ואמונה בקדוש ברוך הוא. יש להם אמונה צמימה. כולם, כמעט, ביוחד אלו שבאו ממרוקו. אז גם הוא רישות זה קצת לדור הבא, אבל יש להם אמונה. אם הרב בירך אותו, הוא עושה אותו. יש להם את זה. סיפר לי הבן שלו מתפלל פה הרבה. אתה יכול ללכת לשם גם לראות את זה. הוא אומר שיש לו מוסדות שם, הבנתי, על 5-6 דונם. כוללים, גני ילדים, תלמודי תורה. הוא אומר שבחיים שלו, אבא שלו לא ביקש כסף ממיהודי. עכשיו, זה מוסדות, לא יהיה ביום אומר קרוונים. זה מבנים, וכנראה בסביבות מיליון שקל בחודש תקציבים שצריך להעביר. יהודי שחי בדור שלנו, שנאמר בו הפסוק, אשליך לשם יאהבך, הוא יכלכלך אחד על אחד. אני מתרגש מלחשוב שבדור שלנו חי יהודי, אני כל כך מאמין בפסוק הזה, אבל אני לא מצליח להגיע אליו. אשליך לשם יאהבך, אתה שואל בי בהשתדלות, זה האמת המוחלטת. אשליך לשם יאהבך ברמה אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם, צריך לראות רק קודשי בריך מול העיניים, י' כאביו כמול העיניים. י' כאביו כמביא לך את האוכל, י' כאביו כמביא לך את הבניינים, י' כאביו כמביא לך את הכל. רק י' כאביו כ... אין כלום בעולם. רק מלך מלכי המלכים. אתה מבין? יש דרגות כאלה. אני לא בדרגה הזאת. אז שהבן שלו סיפר לי את זה, זה היה בדיוק לפני שנה. שהוא נפטר. אני חושב שהיורצייט שלו לא... היה כבר? אז כשהוא נפטר, פגשתי את הבן שלו, ואז הוא סיפר לי קצת סיפורים על אבא שלו. הוא אמר לי את הסיפור הזה, שהוא בחיים שלו לא ביקש שקל מאדם. הוא אומר לי שהוא היה הולך איתו ברחוב, היה רואה בן אדם בא אליו, ואומר לו, הרב, אני רוצה לתרום, איפה אני תורם? אמר לו, מספר טלפון. אמר לו, תקשר למספר טלפון. אמר לו, לא עונים לי שם. אמר לו, הנה המספר חשבון. למחרת אבא שלו סיפר לו שהבן אדם הזה שעבר ברחוב הכניס לחשבון 100,000 שקל. אנשים היו רודפים אחריו לתת לו כסף. רודפים אחריו לתת לו כסף. הוא אמר לי את זה, אמרתי, יאללה, אני גם אנסה את זה. למה אני לא יכול לנסות? אני לא היה כמוהו, אבל אני אשתדל, מה אני צריך לבקש כסף מהאנשים? זה לא נעים, תשמע, אתה יודע איזה בושה זאת בשבילי? לבקש כסף מבן אדם? יש אנשים גם שהם מדברים אליך בזלזול, ברגע שאתה מבקש. בסדר, אהב, לא כרגע, ממש בזלזול. מה אני צריך לבקש כסף? לא מדבר. 3 ימים החזקתי מעמד. בכיס הזה, אני צריך לפחות לחזור איתו עם 2,000 שקל ביום לפחות, כדי שבסוף החודש יהיה משהו. כן? בסוף היום, מסתכל על הכיס, אין כלום. עוד יום 50 שקל, עוד יום 26. כמה ימים אתה חושב החזקתי מעמד? 3 ימים, נגמר, לא החזקתי מעמד. לא דיברתי על כסף, אז אתה רואה, הציבור שמח שלא מדבר על כסף, לא צריך לתרום. איזה דרגות גבוהות מאוד, לא קל להגיע אליהן. אני לא בדרגה של אמונה כל כך גבוהה, הלוואי שאזכה לראות י' כבב ככל החיים שלי, הלוואי. שביתי השם לנגדי תמיד. כשאתה רואה את הקדוש ברוך הוא מול העיניים, מה זה בני אדם? מי אתה צריך לבקש כסף בכלל? מי זה בני אדם? מי כל העולם הזה? הכל משחק, הכל תפורה. הקדוש ברוך הוא יכול עכשיו להביא לפה את כל ההון, כל ההון שבעולם. בעיה בשבילו להביא את ההון של כל העולם? אין לו בעיה, הוא מלך העולם. אנחנו לא רואים אותו מלך העולם. לא רואים אותו מלך העולם. זו האמת המוחלטת. זה ברוך הגבר, ברוך ה... והכתוב מדבר עליו בלשון ארור. אתה שואל את עצמך, מה ארור? מסכן הבן אדם, דחילך, מה עשה הבן אדם? סך הכל, בטח בבני אדם, אמר אבא שלי, יעזור לי. אתה מבין, הבן של לב לוייב לא אמור לפתוח באבא שלו שיקנה לו דירה? התשובה היא לא. ארור. השם ירחם ויציל. זה מדהים. אנחנו כל כך רחוקים מהקדוש ברוך הוא, שאנחנו
פשוט בעינינו היום לפתוח בבני אדם. אבל מי שבאמת חי את הקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אין עוד בעולם. אתה יודע שפעמים יש לי בשיעור הרבה התנגדויות לביטחון בהשם. פה, כבר אתם רגילים אליי, אבל בדרך כלל שאני בא בשיעור ראשון מדבר, זה מתקפות עליי. כל מקום שאני בא פעם, שיעור ראשון שאני מדבר על ביטחון בהשם, זה שואל מה עם פרנסה, מה עם השתדלות, רבי יוחנן הסנדלר, יש את המשפטים הרגילים, אתה יודע. הוא עבד, זה עבד, למה לא לעבוד, מה העבודה היא חיינו, צבא הגנה לישראל, וכו' וכו'. אתה מבין? איך אני מרגיע אותם? זה ציבור גם לוחמני, זה לא פריירים, אתה מבין? כי אני בא אליהם כאילו הפוך על הפוך, בפעמים פשוטות אני אומר להם, אתם לא בסדר. אם אני אומר לפתוח בהשם, אז נהיה כל אחד שעובד ועובד קשה בפרנסתו, הוא אומר, רגע, הוא אומר שאני לא בסדר. אז אני, הוא אוטומטי תוקף כדי להגן על החיים שלו. כן? איך אני מרגיע אותם? אין עוד מלבדו. כשאני מתחיל לדבר, מה זה כשאני מתחיל? כשאני מתחיל לחשוב עכשיו על הקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כל העולם זה יוד, קי, וו, קי. קודשא בריך הוא 10 ספירות שהקדוש ברוך הוא דרכם מוריד את כל השפע לעולם. אין, כל מה שאתה רואה, הכל בורא עולם. אתה רואה את המנורה זה בורא עולם, המצלמה זה בורא עולם, המיקרופון, אני בורא, כולם. בשר הזה זה כזה, כל הקדוש ברוך הוא. הכל נצחק. כל הירוקים שיש בארצות הברית, כל היורו שיש בזה, זה הקדוש ברוך הוא. כל השקלים זה הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו. פתאום שאדם מתחיל לחשוב על זה שאין עוד מלבדו, רגע, אם אין עוד מלבדו, אז באמת, אם אני אבטח בו, יכול לתת לי הכל. זאת אומרת שהחיסרון הזה שאנחנו לא מגיעים לדרגת ביטחון, כי אנחנו לא רואים את הקדוש ברוך הוא שביתי, השם לנגדי תמיד, כל העולם כולו. אתה נוסע בדרך, שוטר, אתה בלי חגורה ומדבר בטלפון. אתה רואה את השוטר, אתה אומר, אכלנו אותה. כי הקדוש ברוך הוא לא מול העיניים. אבל אם הקדוש ברוך הוא שביתי השם נגדי תמיד, השוטר לא רואה אותי בכלל. שביתי השם נגדי, השוטר, העיניים שלו עכשיו, הוא לא רואה אותי. לא רואה אותי. אתה מבין? שביתי השם לנגדי תמיד, השוטר לא רואה אותי. הרבה פעמים היו לי את זה עם שוטרים. אני בדרך כלל לא מסתבר עם שוטחים, אבל פעם זה שוטר, כנראה שונא חרדים, אומר לי, אתה דיברת בטלפון. השוטר שלידי ראה אותך מדבר בטלפון. עכשיו אני אומר לו, שוטר, שוטר חמוד, יש לי אוזנייה על האוזן, היה לי אוזנייה בלוטוס על האוזן. למה אני צריך לדבר בטלפון אם יש לי אוזנייה על האוזן? אתה מבין? אבל הם, את האחד ואחד כנראה לא הגיעו לשלב הזה, אז הוא לא קיבל. הוא אומר לי, תעצור בצד. השוטר שלידי, שניים עדים, אתה דיברת בטלפון. טוב, עצרתי בצד. מיד, סוכי ביטחון בהשם, ואני בחסדך, ואין אל... וכבר אתה יודע, שיר למעלות, מאין יבוא עזרי, גם כי אלך בגץ על מוות, לא ירא רע. אין שוטרים, יש רק י' כו' כ', כלום. אין עוד מלבדו, כמו חיים בולוז'י. אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא, לא אין לך כל רע. אני עוצר בצד, השוטר בא לעקוף אותי, לעצור לזה. פתאום היה מישהו מאחור שעבר ברמזור אדום. ההוא טבע סגור, ראה את ההוא באדום. עכשיו, אני לא יודעת מה לעשות. אני אומר, מה אני עכשיו, מה זה אומר שהוא נסע אחריו? שאני צריך לחכות לו עכשיו שיחזור? אמרתי שילך לנהל, נסעתי וברוך השם, נעלם הבחור. היו לי הרבה מקרים כאלה, אבל לא, חד שם, לא עשיתי עברת תנועה. לא עשיתי עברת תנועה, אני חושב שזה אסור חמור לעשות עברת תנועה. אבל לפעמים, אתה יודע, שוטר שיקור, מה אני אעשה לו? שיביתי השם לנגדי תמיד, אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אם אתה תחשוב על זה, כשתרצה לקנות דירה, הדבר הראשון שתפנה אליו זה יהיה קודשא בריך הוא, זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כי אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם. כשילד לא מרגיש טוב, כשחס ושלום יש איזושהי בעיה, ופתאום אתה... לא, אתה חס ושלום, אדם לא מרגיש טוב, כן? הוא אומר, או שפעת, או זה, אין עוד מלבדו, אין שפעת בעולם עם בלעדי הקדוש ברוך הוא. אין וירוסים בעולם מבלעדי הקדוש ברוך הוא. אין חולים בעולם, אין מחלת סרטן מבלעדי הקדוש ברוך הוא. אין! יש רק מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אם יש רק מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אז במילה ברור לנו שיכול להושיע אותנו. אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה להעניש אותנו, אז מה? אני בחסדך בטחתי. עוד פעם, זה שאלות של אלו שבאים פעם ראשונה. הוא עכשיו רוצה להעניש אותנו. נכון! אם מגיע עונש ואני בחסדך בטחתי... מה ש? תחשוב לבד ש, מה זה חסדך בטחתי? בכל דבר בחיים שלך. אבל זה עונש, אני לא יכול להיפטר מהעונש. לא, אתה יכול להיפטר. איך? על ידי שתפתח בהשם, אני בחסדך בטחתי, יגיע לי בישועתך. איזה ישועתך? ישועה שאתה צריך. מה אתה צריך ישועה? רפואה? ואני בחסדך בטחתי, ממילא מה יקרה ואני בחסדך בטחתי, יגיע לי בישועתך. ואז אחרי זה, שיר על אדוני כי גמל עליי.
טוב, אתה בא שיעור ראשון, כבר, פה, כולם פה כבר מכירים את הפסוקים האלה בעל פה. אם אתה תישען על הקדוש ברוך הוא, כי תצא למלחמה על אויביך, לא תירא. מי אמר שלא תירא? אולי מגיע לנו עונש חס ושלום. מי אמר לך לא לירא? התשובה היא, כי השם איתך. כשאתה חושב בלב שלך, שרב חיים וולוז'ין אמר את הסגולה שאדם, אתה תחשוב, אין עוד מלבדו של הקדוש ברוך הוא בעולם, כלום, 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 כלום. יש רק קודש בריך הוא, אחד יחיד ומיוחד, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, לא, מובטח לך שלא יונה לך כל רע, רב חיים וולוז'ין התכוון גם מקרה שמגיע לנו עונש. אפילו אחי, אם אתה חושב על הקדוש ברוך הוא, אתה מתחבר אליו, באותו רגע אין שום דבר. לא, זה תרתי דמסתדרן, יופי יופי. חכה, תרתי דסתרי. תקשיב, חמור, תקשיב. והיה כהרעב בערבה, ולא יראה כי יבוא טוב, יא חביבי מסכן, יא בבא. מן השם אסור לברוח. זה הפסוק שמדבר על מי? הגבר אשר יבטח באדם. ושכם חררים במדבר ארץ מלאכה ולא תשב. יעני, גורנישט פיל גורנישט, בערבית. עכשיו, בוא נראה מה יהיה עם הגבר החמוד שיבטח באשם. ברוך הגבר אשר יבטח באדוני. מגיע לו או לא מגיע לו? לא מגיע. אה? לא. כתוב פה ברוך הגבר אשר יבטח באשם, אם מגיע לו? לא. כתוב ברוך הגבר אשר יבטח באשם, היה השם יבטחו. מגיע לו או לא מגיע לו? לא קשור בכלל. מה הגבר? איזה גבר? מי זה הגבר? אשר יבטח באשם. מה יהיה איתו אותו גבר? והיה, יש אפילו שיר, והיה כעת שתול על בל בימיים. כולם שרים ולא מבינים מה הם שרים. והיה אותו יהודי יקר שבוטח באשם, כעת שתול על מים. מה זה עת שתול על מים, אתה יודע? אני תמיד נזכר שאני נוסע לצפון. שלא חסר לכל המסע. בנהר הירדן. אתה נוסע בנהר הירדן, אתה שם לב שכל הצמחייה בחוץ כבר צהובה בקיץ, וכל העצים על הנהר הירדן כולם ירוקים, עם פירות יפים, כולם מוריקים ופרחונים. זה עץ שתול על מים. מה מיוחד בעץ שתול על מים? ועל יובל ישלח שורשיו, ולא יראה כי יבוא חום. אם היית נותן לו פה לעץ עכשיו לדבר, הוא היה אומר לך, בוא נמחר חמסין, מה יהיה שלא נתייבש? לא. למה? כי הוא שתול על מים. עץ שתול על מים לא יראה כי יבוא חום. והיעלה הוא רענן. כל הזמן הוא רענן. כל הזמן הירוקים. אתה יודע, ירוק וירוק זה שזה מים ודולרים, אתה הולך ביחד. יש תמיד ירוקים בכיסים. ובשנת בצורת לא ידאג ולא ימיש מעשות פרי. תמיד יהיה לך פירות טובים. זה גבר שיבטח באשם. תמיד יהיו לך פירות טובים. לא יחסר לך דבר בחיים. זה הנביא מבטיח. זה גבר שיבטח באשם. תמיד יהיה לך פירות טובים. רק תאמין. תאמין, זה הגבר שיבטח באשם. תראו איזה הבדל בין הגבר ששם השם, אשר יבטח באדם ושם בשר זרעו, אוי ואבוי לו. כערער בערבה, איזה עץ כזה מעפן שם במדבר. ולא יראה כי יבוא שכן חררים במדבר מלאך. מה, דוד המלך לא היה בסדר? היה מצוין דוד המלך. למה, יודו חסיק, לחלק שלל, למה? שאיבא שמעשה חתמה לעבוד. לא, דוד המלך היה מצווה להילחם, שתהיה בריא. הוא רוצה להגדיל את ארץ ישראל. דוד המלך כבש וכבש, מה זה יודו חסיק, לחלק שלל? זה שעשה כמו חזקיה. אני אישה, בוא תעשה את עבוד. חזקיהו מלך יהודה, עידן ועד באר שבע, לא מצאו תינוק ותינוקת שלא מקיים בנגעים ותעלות, שכחת את זה. חוץ מזה לא שואלים שאלות הגדולים. אתה שואל שאלה, מה זה, אז אתה יכול לסתור את הפסוק הזה? לא, אבל דוד המלך... אני שואל אותך, כתוב פה בפסוק דבר, נכון? הפסוק זה אמת או לא אמת? אמת. אז דוד המלך צריך להסביר... זה מסתדר הפסוק, לא... דוד המלך צריך למצוא תירוצים, אבל זו האמת, אתה מבין? אל תלך לשאלה ותגיד לו, השאלה היא האמת והפסוק חס ושלום לא. הפסוק הוא אמת. הוא אמת מוחלטת. אתה תפתח בהשם, לא תמיש מעשות פרי כל ימיך. אבל שלא תחשוב שבשיעור אחד אתה כבר נהיה בוטח, יעני, אתה עכשיו הולך קונה בית בלי משכנתה. למה? יש מצב. יש מצב, תראו, יש לך כסף, הרבה כסף, ברור שיהיה בריא, עד 120. גם בלי כסף, למדנו שלא צריך כסף כדי לקנות בית בלי משכנתה. יפה מאוד.
אבל אני אומר לכם, שלא תחשבו שזה קל להיות ברוך הגבר אשר יפתח בהשם, לעשות פרי, איזה כיף, תצאו עם חיוכים. אני רוצה שתצאו עם חיוך. אדרבה, אני אשמח מאוד שתצאו עם חיוך. אתם אמורים לצאת עם חיוך. כי אני פה נותן לכם פתרון לכל הבעיות בחיים שלכם. אתם יודעים שחובת הלבות אמר משפט שברגע הזה, במשפט הזכור שהייתי בפתח תקווה, לימדתי את הפסוק הזה. ברגע הזה הבנתי שאין לי יותר דאגות פרנסה בחיים. אתה יודע איזה הרגשה הזאת? זה יותר ממי שזוכה בלוטו. אין לי יותר דאגות פרנסה בחיים. הכוונה היא, כשהבנתי את המשמעות של הדבר, הוא אמר שהבוטח בהשם טורפו מובטח לו כל ימיו. נגמר. אני לא צריך לחפש כסף, לא צריך לחפש עבודה. טרפו מובטח לו כל ימיו. זאת אומרת, כל האנשים בעולם עכשיו רודפים אחרי ממון כדי שיהיה להם אוכל בחיים. הבוטח בהשם טרפו מובטח לו כל ימיו. זה כמה פעמים הספקתי לשכוח את זה? באותו רגע היה לי ביטחון, הייתי חותם לך צ'ק למיליון דולר, בלי שום בעיה. בתשלומים כמובן. אבל שכחתי את זה, אחרי שבוע שכחתי את זה כבר. צריך לחזור כל הזמן, עבודה, כל הזמן, כל הזמן. אבל זו מתנה, זו מתנה. תהיו שמחים. תודו כל הזמן, אנחנו צריכים להודות לאל ולשבח לקדוש ברוך הוא שזכינו להכיר את י"ו כאת מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. את המלך הגדול, את המלך הנפלא. את המלך החזק, את המלך האוהב. את המלך העשיר, את המלך הרופא. את המלך שפותר את כל הבעיות בחיים שלנו. אם אשתך מעצבנת אותך, גם את זה הוא יכול לפתור. קשה להאמין, אבל גם את זה הוא יכול לפתור. הילדים מעצבנים אותך, גם את זה הוא יכול לפתור. אין דבר בחיים שהוא לא יכול לפתור. לא שווה להיות שמח בגלל זה? שווה להיות שמח. השם ייתן לכם שמחה בלבכם כל ימי חייכם. אמן. תודה רבה, השם. ברוך ה' לעולם.